לפני כשבועיים פנו אלינו מבית חולים רמב״ם בבקשה לסייע להם להקטין את הסיכון מהצוות הרפואי שלהם שעובד במחלקות הקורונה על ידי זה שנבנה רובוט שיחליף את איש הצוות במשימות פשוטות כמו עברת תרופות, אוכל וציוד רפואי. פנינו לבית הספר הריאלי כי ידענו שיש להם צוות בשם גלקסיה שמתעסק כל השנה ברובוטים תחרותיים והצענו להם להצטרף לפרויקט, הם נענו בשמחה. בתוך שבוע ביצענו כבר הדגמה ראשונית באחת המחלקות ברמב״ם. הרופאים מאוד התלהבו מהרובוט ורוצים להמשיך לעבוד איתו. פנו אלינו משום שקבוצות רובוטיקה כמו שלנו שמשתתפות בתחרויות פירסט, זה קבוצות שמסוגלות לתכנן מאוד מהר ולבצע מאוד מהר. זה רובוט לא מסובך עבורנו לייצר. יש לנו את הרכיבים ויש לנו כאן גם הצטברות של מוחות, גם של תלמידים, גם של מהנדסים מהטכניון, אנשים מהתעשייה, הורים, מורים, מנטורים, הכל ביחד, כולם התקבצו והצלחנו לייצר במשך שבועיים כבר שני עבי טיפוס לרובוט שאנחנו קוראים לו קור רובוט. הרובוט הזה בעצם נוסע על ארבעה גלגלים, מה שאומר שיכול להסתובב בעצם על ציר סיבוב שעובר במרכז הרובוט, וזה באמת מיועד כדי לאפשר כמה שיותר תנועתיות במרווח הצפוף של בתי החולים. יש לו פה מצלמה, שבעצם מאפשרת למי שנוהג בו 170 מעלות של ראייה מסביב. על הרובוט בעצם יש שני מגשים, יש לו פה מגש עליון ופה עוד מגש תחתון, שעל המגשים האלה בעצם אפשר לשים כל מיני דברים, ועל המגש העליון פה איזשהו מתקן שהוא גם אף טיפוס שיחזיק טאבלט, שיאפשר לתקשר עם חולים או עם צוות רפואי שנמצא בעצמו בתוך האזור המזוהם. הרופאים הם רצו לשים הרבה מאוד דגש על האיזון של הרובוט, שהוא לא יפיל דברים. אנחנו גם עשינו שינויים ככה שזה באמת יהיה כמה שיותר יציב. הם גם התעניינו באופן שליטה של הרובוט, והראינו להם ש... יש תמיכה להרבה מאוד סוגים של שרתים שהם יכולים להפעיל את הרובוט. כשאבא שלי התקשר ושאל אם אנחנו יכולים לעזור לצוותים רפואיים, מיד גייסתי את ליאור רבינוביץ' והתחלנו לעבוד. כבר כמה ימים חיפשנו איך אנחנו יכולים לעזור במשבר הנוכחי. זו זכות מאוד גדולה לעבוד עם צעירים מוכשרים כל כך, ועוד יותר זכות לעזור לאנשים בחזית המאבק הזה. אנחנו ניסינו לתת ממשק משתמש כמה שיותר קל ונוח לשימוש, שיכול לעבוד על כל פלטפורמה, אם זה טלפון, טאבלט או מחשב. הייתה דרישה שהרובוט יעבוד במשך שעות רצופות וללא הפסקה. הכנסנו מצבר מאוד מאוד גדול על הרובוט שייתן את היכולת לעבוד במשך שעות ארוכות. אחד האתגרים הכי גדולים שלנו זה להשאיר את הרובוט כמה שיותר קטן, אבל עדיין לתת לו את החיפויים הנדרשים כדי שהרובוט יוכל בחופשיות לעבור בבית חולים. אנחנו צריכים לייצר מעטפות אחידות לרובוט כדי לייצר כמה שפחות זיהום מהווירוס לרובוט ויכולת גם שטיפה וניקיון של הרובוט. עוד נקודה חשובה שיש לנו ברובוט זה שהוא בעצם בנוי מכל מיני רכיבים פשוטים על מנת שבעצם יהיה קל לייצר את הרובוט הזה בצורה מסיבית. היכולות שיש לנו בתור קבוצת רובוטיקה שמתחרה בתחרויות FRC הן יכולות שקיימות אצל לא מעט קבוצות, שאם ייווצר הצורך, קבוצות אחרות גם תוכלנה להשתמש ברכיבים דומים לרכיבים שיש לנו. ככה אם יהיה צורך נוכל לייצר כמה עשרות של רובוטים כאלה בארץ.